אנחנו שנייה לפני 50,000 רשומים, אז החלטתי לעשות סדרת סרטונים מטורפת שבה אני לוקח את כל הסטאפ שלי ומשדרג אותו לרמה הכי גבוהה. ובגלל שאני משתמש עד היום, אם אתם כבר יודעים את זה או לא, ברייזר בתור כל המערכת שלי, החלטתי גם לשדרג את הכיסא ובעצם לקנות את הכיסא גיימינג הכי יוקרתי שמצאתי. רייזר במקרה משיקים אותו וקוראים לו האיסקור, כמו שאתם יכולים לראות פה. אז בחודש האחרון אני יושב רק על הכיסא הזה, אפשר לראות את זה בכל השידורים, ובסרטון הזה אני הולך לספר לכם בדיוק מה אני חושב עליו. בואו נתחיל. אז מה קורה חברים, אני צביקה וברוכים הבאים לקופ תדיל. אני מסקר גאדג'טים, והיום המוצר שלנו כל כך גדול שאפילו לא יכולתי לשים לכם אותו פה על השולחן, אבל אל תדאגו, אנחנו עוד שנייה נעבור לעמדת המחשב שלי וביחד נסתכל עליו. אם אתם אוהבים סרטונים כאלו שבהם אני מספר לכם על החוויות שלי עם כל מיני מוצרים שאני קונה, מזמין, זה הזמן שלכם ללחוץ על הכפתור האדום פה למטה, כדי שאני אראה אתכם בסרטונים הבאים. ותאמין לי, יש כמה גאדג'טים מטורפים שמגיעים גם העולם של רייזר, שהולכים לשדרג את כל החוויה שלי בכל מה שקשור לגיימינג בערוץ הזה ובערוץ גיימינג השני שלי, גיימר דיל. אז הולך להיות מאוד מעניין. רייזר משיקו את הכיסא גיימינג, אפשר להגיד האולטימטיבי למי שמחפש ארגונומיה או תמיכה בגב תחתון. עכשיו, אני אמרתי את זה כבר כמה פעמים, אני עם פריצות דיסק, 2 למען האמת, ואני אפילו עובר טיפולים כדי שאני אוכל להתמודד עם הדבר הזה. בשבילי לקנות כיסא שיש בו תמיכה טובה לגב התחתון זה משהו שהוא חובה קודם כל, ואם כבר אני יכול לעשות את זה בכיסא גיימינג, זה הופך את זה לעוד יותר טוב, כי זה כיסא שגם יראה טוב בלייבים שלי וגם בסופו של דבר עוטף את הגוף שלי מכל הכיוונים, כי זה די המטרה של כיסא גיימינג. ועכשיו בלי לדבר יותר מדי, בואו נעבור לעמדה שבה הכיסא הזה נמצא. אז ברוכים הבאים לעמדת הגיימינג והסטרימינג שלי. מפה אני עושה את הכל, וכמו שאפשר לראות, דיברתי על הסטאפ. סטאפ אצלי זה הדבר הכי חשוב שיש. בגלל שאני יושב להזרים פה תוכן בחצי שנה האחרונה, 3 שעות או יותר, לפעמים כל יום, אני רוצה שיהיה לי את הסטאפ הכי טוב שאפשר, בגלל שזה העבודה שלי בגדול. ועכשיו עם הכיסא הזה אני יכול להגיד לכם, אני באמת יכול לשבת שעות על גבי שעות, בלי שיקאב לי הגב. והסיבה שאני יכול לעשות את זה, זה בגלל המערכת תמיכה בגב תחתון שיש לנו פה. ככה היא נראית במצב שהיא בולטת החוצה. עכשיו אתם יכולים לקבוע בדיוק כמה אתם רוצים שהמערכת הזאת יצא החוצה, או תיכנס על ידי הכפתור שנמצא בצד הכיסא. הוא ממש נגיש ואפשר ללחוץ עליו גם בזמן שאתם יושבים על הכיסא הזה. ואני מתחיל בכוונה עם העניין הזה, כי מעבר לכל הדברים שנדבר עליהם בסרטון הזה, תמיכה בגב תחתון זה הדבר הכי טוב שהכיסא הזה עושה. יש לו עוד הרבה מאוד יתרונות, אבל אם אתם הולכים על הכיסא הזה, זה הדבר הראשון שאתם תשימו אליו לב. לדוגמה, עכשיו אני יושב יחסית בחלק הקדמי של הכיסא, כי יוצאתי את התמיכה בגב התחתון ממש קדימה. זה משהו שהרבה פעמים בזמן משחק, לדוגמה, אני רוצה להיות צמוצת למסך. כדי להיות יותר ערני, אני רוצה שיהיה לי איזושהי תמיכה לגב התחתון שהיא מאוד מאוד חזקה, וזה משהו שאני עושה גם עכשיו כדי להראות לכם שזה בעצם אפשרי לשלוף את זה ממש ממש החוצה. זה פיצ'ר פשוט אדיר, ובאופן כללי מהחודש האחרון של השימוש, התמיכה בגב תחתון פה הייתה פנומנלית. אני לא ראיתי דבר כזה באף כיסא, בלי קשר לכיסאות גיימינג. ועכשיו שדיברנו על העניין הזה, נדבר על המראה החיצוני. כי בשידורים חיים ובאופן כללי, בכל מצב שאני פתחתי את המצלמה, הרבה אנשים זיהו את הכיסא הזה. יש לו סוג של שם של הכיסא גיימינג שלמעשה אפשר לקנות, ובלי קשר לזה גם איכות החומרים פה היא מאוד מאוד גבוהה. הרייזר איסקור עשוי מאור סינתטי רב שכבתי, שמניסיון של חודש ישיבה עליו אני יכול להרגיש לכם שמרגיש מצוין במגע עם האור, ואפילו במגע מן הסתם עם הבגדים שלכם. סוג החומר הזה אמור לשרוד שעות על גבי שעות של ישיבה, ובסופו של דבר זה אומר שהוא לא הולך להתקלף לכם בזמן הקרוב, גם אם תשתמשו בו באופן מסיבי. הרייזר איסקור אגב מגיע עם 3 שנים של אחריות, אז אתם יכולים להיות בטוחים שב3 שנים האלו לא יקרה כלום לכיסא שלכם. ובארץ בנדה מגנטיק הם היבואן שלו, לי יש הרבה ניסיון עם בנדה מגנטיק, ואני סומך על זה שאם לי תהיה בעיה עם הכיסא אני ארים להם טלפון, ובזמן האחריות הם כמובן ידאגו לי. אז מתחת לחיפוי החיצוני של הרייזר איסקור יש לנו למעשה את הכריות. אני חייב להגיד דבר אחד, מי שיושב בדרך כלל על ספות או על כריות מאוד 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 רכות, ירגיש פה שהמושב טיפה יותר קשה. זה משהו שעם הזמן מתרגלים אליו, וגם המושב מקבל את הצורה של
שלכם, אבל בסופו של דבר אתם חייבים להבין שבשבוע הראשון אתם תרגישו את המושב הזה, הוא יהיה טיפה יותר קשה, ומהניסיון שלי עם כיסאות גיימינג אחרים, המושב הזה באמת יותר קשה מכיסאות גיימינג אחרים. מה שאפשר לעשות, אם זה מפריע לכם אחרי יותר משבוע, שבועיים, זה לדוגמה לשים איזושהי שכבה של ספוג זיכרון על זה, שאפשר לקנות בכל חנות של כיסאות לדוגמה, ואז עדיין יהיה לכם את הרכות שאתם רגילים אליה ממושב אחר. עכשיו, לי זה לא כזה מפריע, אני גם יודע שבאופן כללי זה גם יותר בריא, שאני לא שוקע בתוך הכיסא מבחינתי לפחות, אז אני די סבבה עם זה, לקח לי איזה שבוע להתרגל ועכשיו זה ממש אחלה. פיצ'ר נוסף ענק בכיסא הזה זה הידיות ידיים בארבעה ממדים. זה אומר שאתם יכולים לשנות את המיקום שלהם למעלה ולמטה כדי שיתאימו לכם באופן עצמאי כל אחד קדימה ואחורה, ימינה ושמאלה כדי להקטין או להגדיל את מרחב שבו הכיסא נמצא ואפילו לסובב אותם החוצה או פנימה. סתם משהו מגניב שזה מאפשר לכם, זה אם יש לכם שולחן רחב יותר אז אתם יכולים להרחיב את האופן שבו הכיסא בעצם יושב בתוך השולחן הזה, מן הסתם להגביה ולהנמיך את הידיות, זה משהו שהוא באמת אדיר, אתם יכולים להכניס את הכיסא אחרי זה מתחת לשולחן, אם השולחן שלכם נמוך, לי אישית יש שולחן מתכוונן, זה פחות עניין שמפריע לי, אבל באופן כללי להתאים את הידיות לשולחן זה עוד פיצ'ר ארגונומי מאוד מאוד חשוב, ופה יהיה לכם את כל האפשרויות שרק תרצו בכל מה שקשור להתאמה הזאת. ואם כבר מדברים על התאמה, הכיסא הזה מתאים להרבה מאוד אנשים, הוא יכול לשאת משקל של עד 136 קילו, ואם הגובה שלכם הוא בין 1.70 ל-1.90 מטר, הוא כנראה יהיה לכם הכי נוח. ועוד משהו שקשור לנוחות, הקצה של המושב עצמו הוא מתעכל כלפי מטה. זה משהו שלא ראיתי בהרבה כיסאות. בהרבה כיסאות או שהוא נגמר ב-90 מעלות ואז עם הרגליים שלכם זה קצת לא נוח, או שהרבה פעמים ראיתי כיסאות גיימינג שאפילו עולות, שהמושב עולה בגובה. וזה משהו שהוא בכלל לא נוח לפחות לי ולהרבה אנשים שאני מכיר. פה ספציפית הם חשבו על העניין הזה, המושב מתעכל כלפי מטה, וזה משהו שהוא מאוד מאוד נוח שאתם תרגישו אותו עם הזמן אחרי ישיבה ממושכת. ועוד דבר בהקשר של נוחות, יש לנו גם תמיכה מעולה פה לראש ולצבא על ידי הקרית הזאת שבעצם עשויה מממורי פורם או ספוג זיכרון, זה אחלה. אני באופן כללי לא משתמש בקרית הזאת, אני אוהב גם ככה להיות, או מה שנקרא בקצה הכיסא בצורה הזאת, כדי לקבל את התמיכה לגב, ואז בכל מקרה אני רחוק מהקרית הזאת, אבל אם זה מה שאתם צריכים, יש לכם גם את זה פה בחבילה. הרייזר איסקום כמובן גם תומך בכל הפיצ'רים שאתם כנראה רגילים לראות בכיסאות גיימינג אחרים, כמו לדוגמה, הגבהת הכיסא, הנמכת הכיסא, שינוי זווית המשענת על ידי לחצן שנמצא בצד הכיסא, וכמובן מנגנון נדנוד, שאתם תוכלו לקבוע כמה התנגדות תהיה לו בעזרת החלק הזה שנמצא מתחת לכיסא. הדבר האחרון שנשארנו לדבר עליו זה תהליך ההרכבה. אני יכול להגיד לכם שמאוד מאוד נהניתי מההרכבה של המוצר הזה, ואם אתם לא חברים בדיסקורד שלי, אגב, פתחתי שם לייב בזמן שרכבתי את הכיסא והיה אפשר לראות אותי מרכיב אותו, אז תצטרפו לדיסקורד, יש לכם לינק בתיאור של הסרטון, זה דיסקורד משותף לכל הפעילויות שלי, ושם הרבה פעמים אפשר לשאול אותי שאלות שאי אפשר לשאול אותי פה בתגובות, או שאני לא עונה כי פשוט אני לא מגיע לזמן שאני יכול לענות לכם. ההרכבה של הכיסא הזה הייתה מהפשוטות ביותר שיצא לי באופן כללי להרכיב. יש הרבה מאוד הוראות, יש דף הוראות ענק עם כל מה שאתם צריכים לעשות. יש סרט שמראה לכם בדיוק איך אתם צריכים להרכיב ומה אתם צריכים להרכיב, וזה היה ממש ממש פשוט. זה לקח משהו באזור של ה-25 דקות, והכיסא היה מורכב, הוא כן כבד מאוד. אז אם יש לכם עוד בן אדם שיכול לעזור לכם בתהליך ההרכבה, זה יהיה משהו שאני ממליץ לעשות, במיוחד בחלק הזה שאתם צריכים להרים את הכיסא מהרצפה, בגלל המשקל שלו, בגלל שיש פה רכיבים מאוד מאוד איכותיים וכבדים, אתם באמת תרגישו את הכיסא הזה. וזה הרייזר איסקור, אחרי חודש שימוש אני יכול להגיד לכם שאני ממש שמח שקניתי את הכיסא הזה. יש גם עוד כמה דברים שלא דיברתי עליהם, כמו לדוגמה התמיכה המתחתית שיש בחלק התחתון של הכיסא הזה, שבערך פשוט שמה אותו יציב על הרצפה. אתם מרגישים את זה שאתם מזיזים את הכיסא, אתם באמת צריכים להשקיע את האנרגיה כדי להזיז אותו בגלל המשקל שלו, בגלל המסיביות שלו, וגם מרגישים שהכל פה איכותי, הגלגלים, הכביש הזה למטה שכל הגלגלים יושבים עליו, לא הולך להתפרק לכם בזמן הקרוב בגלל שהוא מתחתי, וזהו, זה אחלה כיסא. כן צריך תקציב, כי בסופו של דבר זה אחד הכיסאות הכי יקרים שיש כרגע בשוק בעולם הגיימינג, אבל אם הגב שלכם חשוב לכם, אולי אתם רוצים בכל זאת לקנות אותו, אני ממליץ. כמובן אם אתם יכולים לשבת עליו לפני איפשהו, תשבו עליו, תראו שזה מתאים לכם. וזהו, אני אראה אתכם בסקירות הבאות, אז אם אתם רוצים להישאר איתי, תירשמו לערוץ על ידי לחיצה לכפתור אדום פה למטה. יש לכם שתי סקירות שקשורות לסקירה הזאת פה מצד ימין שלי. את האפשרות להצטרף אליי בשידורים חיים פה בערוץ גיימר דיל, שם אנחנו עוד שנייה חוזרים לישראל אחרי שהקפנו את כל העולם בפלייט סימולטור, ואת האפשרות לראות אותי עושה את הסקירה הזאת באנגלית, כן, היא תעלה גם באנגלית
פה למעלה בערוץ רוטרודיל שחוגג 10,000 עוקבים עוד מעט. ביי ביי.